לך עולם השם הקידשנו במצוותיו וציוונו נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים וכל שמונת ימי חנוכה הנרות הללו קודשם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות ולשמחה גדול על ניסיך ועל ישועתך ועל נפלאותך מה אוסור ישועתי ושם תודה נסבח לתחיל מרבח מצער המנבח אז אתמול בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אתמול בשיר מזמור חנוכת המזבח. Let's go.